הרפא משובתם, אוהבים לדבר. מה זה הרפא משובתם? את התשובה שלך השם ירפא לך. השם ירפא לנו את התשובה שלו. זאת אומרת שאנחנו רבותיי צריכים להשקיע את הלב. חודש אלול רבותיי זה צריך להיות מציאות של כל דודי דופק פתחי לי. מה לפתוח? את הלב. איך פותחים את הלב? רבותיי תדעו לכם, הסוד של הלב זה רגש. ללב חודרים עם רגש. יש לפעמים אנשים אטומים, אטומים כמו בלוק. בכי אחד קטן אתה בוכה לידו, מביא לו איזה מעשה מצמרר, מביא לו איזה תינוק, איזה משהו ששובר לו את הלב. אתם יודעים, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בהודו. הודו זה מדינה שיש שם כמעט 1.5 מיליארד בני אדם. כמעט כמו סין. אתם יודעים, שם יש עוני שאתם לא יכולים לדמיין, אין מה לאכול. יש הורים שכשנולד להם ילד, אתם יודעים מה הם עושים? הם שומרים אותו לעצמם כדי להביא איתו כסף. הם לוקחים חוט, קושרים לו חזק ברגל, עושים נמק, הרגל נופלת, מורידים לו עוד רגל, גם את השנייה, ואז שאין לו רגליים, מושיבים אותו כדי שיקבץ נדבות, ואנשים רואים בלי רגליים, אז עוזרים. אז יש אנשים אטומים. מה, הוא צריך להיות בלי רגליים שתיתן לו כסף לאכול? אל תאכל, תמות. וואי, אין לך רגליים. תאכל, אולי יגדל לך רגליים. אתם מבינים? כאילו בא, אתה מטומטם, אין לו מה לאכול, מאוד צריך שלא יהיה לו רגליים בשביל זה. אבל אין, צריך לשבור לו את הלב לטמבל הזה. הוא רואה לו, שיוכל חול. הוא אין לו רגליים, הוא טוב, מסכן, לפחות שיהיה לו מה לאכול. אם אין לו רגליים, לפחות שיהיה לו מה לאכול, לפחות שלא יסבול, שיהיה באוכל. אתם מבינים? יש איזו אטימות כזאת מטורפת אצלנו במוח, שאנחנו צריכים איזה משהו ש... בום, וואו! מה ראית? שעוד לא ראית?